אז יהיה לכם עוד סיפור יפה לכבוד שבת קודש, לכבוד שבת. הרבנית של רבינו הקדוש רזי מלובלין, כשהוא היה, עוד לפני שהוא התפרסם והיה ממש חי בעוני, פעם ביום שישי היה לה מספיק כסף לקנות קצת אוכל, קצת דגים, יין, אבל חסכו לה שתי פרוטות לקנות שתי נרות. כל הזמן חיכתה לנס, והיה רק כמה דקות לפני שבת קודש, והנס עדיין לא קרה. אז היא עמדה ברחוב ובכתה, ואמרה, רבונו שלם, אני צריך נרות בשביל בעלי הקדוש. פתאום עבר בעגלה עם 8 סוסים אדם גס מאוד, אין לו שום שייכות ליהדות, אין לו שום שייכות לרוחניות, מי יודע לאן הוא הולך, אבל בעצם הנשמה שלו הייתה תורה ונגיעה, אבל כרגע הוא היה אדם גס. הוא עבר בחוף עם הסוסים שלו, עם עגלה, מהר מהר פתאום הוא רואה אישה עומדת ובוכה. הוא עצר את הסוסים ושאל אותה, אני יכול לעזור לך? היא אומרת לו, אני רואה שאתה אדם עם הרבה כסף, בטח תצחוק עליי, אני צריך רק שתי פחותות לקנות נרות לכבוד שבת ומעלה, שתי פחותות הלך. היא אמרה לו, דני, לעולם לא תדע איזה מין מצווה עשית, אני מברך אותך שרק בגלל המצווה הזאת שעשית, האור של שבת קודש, האור של גן עדן, יהיה לתוך הנשמה שלך לעולם. האדם הגס הזה שוב עלה על העגלה וחשב, אוי, ואני מאחר. הרבנית קנתה שתי נרות. החוזה מלובלין הלך לבית בית המדרש של פולל מנחה, אבל מכיוון אני יודע, אתם, אני, מי יודע לאן המחשבות שלי מלכות אותי כשאני מתפלל מנחה, הלוואי שאזכיר להגיד מילה אחת טובה. החוזה מלובלין עלה לשמי שמיים, ושם הוא ראה שהבדין של מעלה עומד במבוכה, ואומרים לו, אתה החוזה מלובלין, אנחנו כמו רגילים שאתה נותן ברכות לבני אדם שבאמת לא מגיע להם, אבל עכשיו אשתך גם כן? תראה איזה אדם גס הוא, והיא ברכה אותו שיהיה לו אור של שבת. החוזה מלובלין ענה להם, אתם יודעים מה רבותיי? תנו לי את האדם הגס הזה על חצי שעה. אתם יודעים מדוע הוא כל כך גס? בגלל שהוא מעולם לא טעם האור של שבת קודש. רק חצי שעה, נראה מה יהיה. והאדם הגס הזה יושב ממהר לעשות מה שהוא צריך לעשות, מה שהוא רוצה לעשות. פתאום מן השמיים משפיעים לו האור של שבת קודש. ממש הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו, מתחיל לבכות מרבנו שלם, האם אני לא יהודי? לאן אני הולך? אני מבזבז את כל החיים שלי. ואומר לעצמו, אני מוכר להיות שבת קודש אצל בבית שאני קניתי להם את הנרות. הוא חזר והיה בביתו של החוזה מלובלין, והחסידים מספרים ואומרים שהוא היה אחד מגדולי הצדיקים, מגדולי תלמידיו של החוזה מלובלין, וכמובן אנחנו יודעים את שמו בגלל שהחסידים, כשהיו מספרים את הסיפור, לא רוצו להגיד את שמו הקדוש. ובכן רבותיי, אם אנחנו רואים אדם גס, תנו לו אור של שבת ותראו מה שיהיה. לכבוד שבת קודש, לכבוד שבת, לכבוד שבת, יש הרבה יהודים עושים הפגנות
למנוע חילול שבת, אבל זה היה, זה בזבוז זמן. מה שאנחנו צריכים לעשות, לתן אור של שבת, הטעם של שבת, העונג של שבת, לתוך לב עם ישראל, לתוך לב הנוער, לתוך לב הילדים. ולוואי שנזכה ליום שכולו שבת, שכולו שבת, וכובד שבת, וכובד שבת, וכובד שבת.